מעלה את פינת תקפת המעבר, אלדריקס. השרון כבר מוכנה עם האזורית שלה, יוגב אחר מניע את הכדור הזה טוב, והזריקה... טופה, חתול פה באמצע. חתול! זה אנחנו רגילים בכדורגל, תרנגולים, שפנים, כל מסכן, מחליק. תראה מה זה, הכלב לא תופס אותו? יש לנו פה קטע נהדר, באמת, הרבה זמן לא ראינו כזה דבר נחמד. יהיה לנו מה להראות בחמישיות. השאלה אם הוא הלך באופן קבוע או שהוא חוזר, אתה יודע למה הוא נכנס? אתה יודע, הוא פשוט ראה פה עכבר.